מצטרף אלינו האיש שאחראי ובגדול על אליפות של מכבי חיפה, וזה אלישע לוי. אלישע, ברכות קודם כל. קודם כל תודה רבה. אני חושב שאתה יודע, זה היה קשה, הייתה לנו שנה באמת קשה, אבל שנה טובה. אני חושב שבאמת, אם אני מסתכל על האליפות הזו, זה תעודת מאסטר לכל מי שעסק במלאכה, והיו הרבה אנשים טובים שעסקו במלאכה. ואם נלך אחורנית ונזכור בתחילת שנה, מינסק, ושעזבו אותנו כמה שחקנים, אבל המועדון הזה חזק, ידענו להתעשת, ידענו לעשות מה שצריך, ולבוא ולקחת את האליפות מקבוצה מאוד מוכשרת כמו הפועל תל אביב, ועשינו את זה בדרך שמתאימה למועדון כמו מכבי חיפה. כשאני מדבר על דרך, אני חושב שאין מועדון יותר טוב ממכבי חיפה, שמשתמש במאגר של שחקנים צעירים, של שחקנים מקומיים, והיום אנחנו יכולים לראות את השמחה, ובאמת אין מאושר ממני. תראה, אנחנו רואים, שאלנו את ינקלה שחר לפני שאתה הגעת, האם סוף סוף הוא יכריז עליך כמאמן בעונה הבאה. אני רוצה להראות את הרקורד של אלישע לוי בשלושת השנים שלו במכבי חיפה. הוא עושה אליפות ב-2008-2009, שנה לאחר מכן, המידע בישורת האחרונה, אבל השתתפות בליגת אלופות, והעונה הזו, אליפות, וכמובן סימן שאלה, האם הם גם עסקו בגביע? אלישע, לא קיבלנו תשובה, אבל אנחנו יודעים שהשחקנים שלך בחדר ההלבשה מאוד רוצים שתהיה המאמן של מכבי חיפה בעונה הבאה. אתה יודע, אנחנו, אני דיברתי עם ינקלה... שישלמו. שישלמו, אוקיי. ינקלה, דרך אגב, במחיר שיש לך במאמן הזה, יש לך את המאמן הכי טוב, הכי זול. תקשיב, אנחנו דיברנו, ואני יודע בדיוק מה ינקלה חושב, אין שום קשר לזה. אנחנו לקחנו אליפות מתוקה, ועכשיו יש לנו גביע. לא הרבה פעמים אתה יכול לבוא, הזדמנות אדירה לקחת דאבל, ואנחנו עכשיו צריכים לשמוח יום-יומיים, ואחר כך להתארגן ולעשות הכל, לקחת גביע. מכבי חיפה לא לקחה הרבה שנים גביע. טוב, ינקלה רוצה להחזיק אותך, את הקבוצה, על קצות האצבעות. אבי לוזון, עצה לינקלה שחר, האם הוא צריך להחתים אותו? אני לא צריך לתת לו עצות, הוא יודע, וכנראה שהוא גם יחתים אותו. אני אומר לכם שהוא יחתים אותו. הלכנו בתוכנית את זה. ועכשיו הבקשה היחידה שלי, שרפאלו ייתן גול בלטביה. זה חשוב מאוד, אנחנו כמובן מחזיקים אצבעות. לפחות גול, וזו הזדמנות לברך את אלישע לוי על האליפות. הוא לקח אליפות כמו גדול, כשכולם לא האמינו, מצדיע לו, ומברוק, ומי ששכח, הוא שיחק הרבה שנים במכבי פתח תקווה. אני שיחקתי איתו. אבי, אני שיחקתי איתו, הייתי בן 19, שיחקתי עם אלישע לוי, אותו שחקן בדמות כמאמן. צנוע, ענייני, אינטליגנטי, רציני, ואם יש מקבילה בספורט שלנו למאמן שמזכיר לי את אלישע לוי, זה דיוויד בלאט במכבי תל אביב. שניהם מוסיפים הרבה מאוד כבוד לספורט ולכל אחד בתחום שהוא מתעסק. בוא נתרשה לי רגע להוסיף. כולם פה מחמיאים לכולם וגם לאלישע. אני גם מכיר את אלישע אישית. ינקלה יבוא ויגיד, ורפאלו יבוא ואומר, זה התחיל במחנה בבולגריה. אני אומר לך, אני מכיר את המערכת של מכבי חיפה, ואני מכיר גם את אלישע. האליפות הזו, מכבי חיפה של השנה, עם מאמן אחר, לא נגמרת באליפות. אין דבר כזה. זה לא רק הדברים שעל קר הדשא. היכולת של אלישע להקרין את השקט, לקחת את השחקנים הצעירים, הבינוניים, לחבר אותם עם כל הוותיקים והטובים, זה מה שהפך את מכבי חיפה השנה לקבוצה יעילה, לקבוצה מצליחה ולקבוצה אליפה. העניין הוא שברגע שחיפה מוכרזת כאליפות... הוא שיחק במכבי חיפה, אז קח אותו וככה. הוא מכיר מצוין את המערכת. אני מכיר מבפנים. רגע, ינקלה, אתם עכשיו באירופה ויש את הצ'מפיונס ליג. אלישע, מתוך הנחה שהוא יהיה המאמן, קודם כל מה התקציב, האם אתם עומדים לחזק את הקבוצה ולהפוך אותה כאכזבה בהופעה האחרונה שלכם בצ'מפיונס ליג? הייתה אכזבה. אני לא אדבר איתך על העתיד, אני אדבר איתך על העונה שחלפה. תראה את רשימת השחקנים ששיחקנו בליגת האלופות, ו... רגע, אבי לוזון, אבי לוזון, בוא נאמר, קודם כל אבי, תודה שבאת. תמשיך בדרכך, ו... בכיף שיהיה רק הרבה שמחות לכדורגל הישראלי. אוקיי, מיור, אני רוצה עוד לדבר איתו. יש לנו עוד כמה דברים לשאול אותו. יש לך עוד הרבה מה לחזור. תמשיך, ינקלה. אם אתה מודד את ההופעה בשערים ובנקודות, אתה צודק. אבל אם נפרוט משחק, אז היו לנו משחקים בהחלט טובים מאוד. המשחק ביובנטוס, המשחק בבורדו. זה שחטפו לנו את הניצחון מתחת לאף, אוקיי.
אבל עם מי שיחקנו? שיחקנו עם שחקנים צעירים, לא מנוסים, שזה הייתה להם הופעה ראשונה במעמד כזה, והם עשו ספתח טוב. אגב, אני רוצה לומר לך שאם תסתכל בתוכניות מעבר, אמרתי שגבי אירופה בא לנו עם הסגל הזה מוקדם מדי, כי זה היה סגל מאוד צעיר שהתחלנו איתו לפני שלוש שנים. אז אבל גם אומר... עכשיו הסגל הוא צעיר. הוא צעיר, אנחנו... יש לך טורטחה, פילבסקי ויהיה הסגל ואחרים. לא, יש לנו שחקנים צעירים, אנחנו נחזק אותם בעוד שניים, שלושה שחקנים טובים. וגם מכבי חיפה בהופעה שלישית בעזרת השם בליגת האלופות, כבר לא יכולה להסתפק בהופעות מרשימות. בסדר. סומך עליך. אני רוצה לקחת את ליאור לפלייאוף עצמו. בפלייאוף עצמו, זה כמובן הסיפור המשמעותי, העונה הזו. משום שאתם בפלייאוף, אם אנחנו רואים את צבירת הנקודות שלכם, פתחתם את הפלייאוף במידה משמעותית כאן מול מכבי נתניה, ובסופו של דבר אנחנו רואים שאתם בשלושת המשחקים הבאים צוברים 9 נקודות. קח אותי למשחק הזה, ליאור, שאתם מפסידים לנתניה, והפועל תל אביב חולפת על פניכם. תראה, זה התחיל בעצם אחרי סיום המחזור, המחזור הסיום של הליגה, אחרי הקיזוז, עם פתיחת הקיזוז. ידענו שהמשחק המפתח עבורנו יהיה פה בבית מול הקהל שלנו נגד הפועל תל אביב. ולמרות שההפסד נגד מכבי נתניה פה בבית לא היה בתכנונים שלנו, וחשבנו שאנחנו ניקח את השלוש נקודות האלה כי הם מאוד היו, מאוד היו חשובות לפני המשחק העונה הזה. ובעצם נותר לנו משחק שאנחנו באים פה עם הגב לקיר, שאנחנו חייבים לקחת שלוש נקודות. ואני חושב שאלישה הכין אותנו לצד הטוב ביותר למשחק הזה. אפשר היה לראות במהלך של המשחק שבכל קרב אנחנו היינו ראשונים, בכל טאקל אנחנו היינו ראשונים, ואני חושב שזה המשחק שהכריע את האליפות. ו... אתה בעונה הבאה נשאר בחיפה או שאתה רוצה לצאת החוצה? אני, יש לי חוזה גם לעונה הבאה. איזה חיוך, חיוך הוא מסתכל על ינקלה ישר, אוטומטי. ינקלה, הוא יוצא החוצה או שהוא נשאר פה עוד שנה? לא, יש לך מיקרופון. יש לך מיקרופון. אני כבר נתתי את חלקי בהם. לא, לא, אתה... תראה, לפני שנייה ביקשת שניתן הצגות בגבי אירופה, ואחרי שנייה אתה רוצה לקחת לנו את כל הכוכבים. אני רוצה תשובה. אנחנו רוצים אותם פה. אנחנו רוצים אותם פה, אבל אנחנו גם לא עמדנו בדרכם של אנשים אחרים במכבי חיפה שמככבים היום בקבוצות אחרות, וגם נעזור לטלנט הזה לצאת. אבל בזמן, הכל יעשה בזמן ונכון, כמו שצריך, תאמינו לי. אוקיי, בקיצור, אלישה, תירגע, הוא ממשיך איתך שנה נוספת, אתה נשאר פה עם קריית אליעזר, ולפני שאנחנו מסיימים, חברים... אני רק יכול להבטיח לך דבר אחד. אני לא אתן לו לצאת סתם ככה. אם הוא יצא, בגדול, למקום גדול. מצוין, ליאור, אוקיי, אז בוא רק, לפני שאנחנו מסיימים, נלך, דווקא כשליאור רפאלוב נמצא פה איתנו, נלך לשאלת הפייסבוק שלנו, ואם נוכל לשים את הזום יותר על המסך, מי לדעתכם הוא שחקן העונה? האם זה תומר חמד שעשה עונה פנטסטית? האם זה ליאור רפאלוב שעשה עונה פנטסטית? וגם שני שחקנים נוספים, ערן זהבי וטוטו תמוז. מתוך הארבעה האלו, אנחנו, חפשו אותנו ברשת, חפשו אותנו במשחק המרכזי בערוץ הראשון. מעניין אותנו מה אתם חושבים. אלו ארבעת המועמדים שלנו. אלון חזן, מה דעתך? דעתי ליאור רפאלוב. אני חושב ששחקן העונה צריך להגיע מהקבוצה האלופה, ושחקן עונה זה שחקן שמצטיין לאורך כל העונה. תומר חמד עם סיבוב שני מצוין, משפיע מאוד על גורל האליפות מבחינת מכבי חיפה, אבל ליאור רפאלוב לאורך כל העונה, אולי לא לאורך 90 דקות של משחק, אבל בכל פעם שמכבי חיפה הייתה צריכה מישהו שיניג אותה, יוביל אותה, ליאור רפאלוב היה שם, שידרג את עצמו, שחקן העונה שלי. אוקיי, מאמן העונה שלי, בלי ספק, האיש שנמצא כאן איתנו, אלישע לוי. חברים, היה כיף לארח אתכם הערב הזה, וכמובן ללוות אתכם העונה הזו, ואתם בהחלט בצדק רב זכיתם באליפות. אלון חזן, אחי, תודה רבה גם לך. תודה לכל מי שנטל חלק בשידור הזה. כמובן תודה ליאנקלה שחר ולאלישע לוי ולליאור רפאלוב. זהו זה, אנחנו סיימנו את השידור הזה. אנחנו רק מזכירים לכם שבשבוע הבא אנחנו במשחק המסקרן בין הפועל אשקלון להפועל פתח תקווה. יום שבת, אנחנו נהיה שם. זהו זה, אנחנו סיימנו, ושוב, ברכות חמות למכבי חיפה.